שלום, זכות השם רבות תמימות לטובות. כן, אנחנו יש לנו פרשה מיוחדת. מי קורב לחבן שכל הזמן מצטט הרבה את הפרשת? מי? הרב. אני? כן. למדתי הרבה פסיד. כן? שאלה שלי גם חבד. אה? אני עושה הכל... טוב, בסדר טוב. כמעט כל רגל אני עושה. מה אתה אומר? השם יעזור, זכותם יגן עלינו. כן. ואנחנו יש לנו... כן, פרשת שבוע, פרשת בראשית. בקדיש, על ישראל יש תוספת, ולא כולם אומרים, אפשר להגיד או לא. בחיי, מרוקאים, משנה ורבע. חיי, לא, לא. מרוקאים, זה נוסחה מרוקאית. נוסחה, זה הנוסחה הרגיל שלנו. רגיל? זה מרוקאי מוסיפו, זה נוסח מרוקאי. תודה. בבקשה. כן. כאן יש לנו בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם. ובבריאת העולם כאן כתוב, מה עושים? כן. המאורות הגדולים. בחג הרב? מה? נפל הספר. לא, מה קרה? בשבת הבנתי, ראיתי פתק בחוץ עכשיו. כן. מה היה? הם פתחו את הספר התורה של בראשית. וכל הגלגל של הספר נפל למטה. תגיד לי, תשמע, ראית? לא, אני שאלתי את הרב יחיא אתמול. תשמע, אתה... מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני שאלתי, למי באו סיפור, רוצה ונפל את הגלגל לנקבל? שאלתי. כן. גיבלתי. מה שקרה, נפל יצא מהדרך. היית פה? לא. נפל לשולחן, היו כאן הרבנים, אמרו הרבה שנפל לו, כן, צדקה, לא, עשו מזה כאילו עליה... נפל לשולחן? על השולחן נפל, לא היה בשביל. אז הרב אברהם דורי, אמר שיתן זה שלא אומר לנו, שיתן את זה, שיתן את זה, וזהו. תבין, עשו סיפור ברחובות. לא, אין, שאלנו שאינם. הלאה, הכל בסדר, יאללה. כן. כן, יש לנו רש"י, רש"י אומר שיש כאן דקדוק מעניין, יהיו מאורות, נו יאללה תפסו ראש, יש לנו פרשה מעניינת, יהיו מאורות, אומר רש"י, חסר וב כתיב, על שם שהוא מהרה ליפול אסכרה בתינוקות, וששנינו בארבע יום מתאים על האסכרה שלו ליפול בתינוקות. כאן רש"י אומר לי, למה כתוב מאורות חסר וב? זה בא לרמוז לי על כללה. שביום רביעי יש את העניין החסרון הזה שנופל אסכרה בתינוקות. לכמן, אחרי זה, אומר לי רש"י בנוגע לתנינים, ויעש השם את התנינים הגדולים. בהתחלה נבראו שתי תנינים, נכון? התנינים, דגים גדולים שבים, דברי אגדה, ולוויתן ובן זוגו שברעם זכור ונקבה. והרג את הנקבה ומלאכה לצדיקים לעתיד לבוא, שאם יפרו וירבו, לא יתקיים העולם בפניהם. התנינם כתיב. כאן יש דקדוק מעניין של הרבי מלובביץ' אומר, למה רש"י לא אומר לי כאן כמו למעלה? מאורות חסר וב. מיד הוא מתחיל איתי על החסרון, לרמוז לי לכללה. גם פה היה צריך להגיד לי, התנינים חסר יוד, התנינם כתיב. למה? כי יש פה חסרון שהרגו את הנקבה. מובן? רש"י לא עושה את זה, רש"י לא אומר את זה. רש"י אומר לי, קודם כל, לוותם בן זוגו ומלאך, אחר כך הוא מסיים בסוף התנינם כתיב. אלא ההסבר הוא ככה, יש טעם אמיתי, וגם עוד, רש"י אומר את זה רק בדברי אגדה. למה דברי אגדה? למה לא פשט? למה כתוב התנינם לפי פשט? למעלה אמרת לי מאורות, אז מיד אתה דורש לי את זה, לא דברי אגדה. משהו פה לא מסתדר. הרבי מלובביץ' מסביר את זה ככה. אומר שבעצם, מה אם לשמה הקדוש ברוך הוא היה צריך לברות שתי תנינים ואחר כך להרוג אחד. תברא רק אחד ותגמור את הסיפור. בשביל מה לברוא שתיים ולהרוג את הנקבה? אלא כל מעשה בראשית חייב להיות שתיים ולא אחד. מלבד, כן, מלבד פחות או יותר האדם, אבל גם הוא, כל מעשה בראשית היה שתיים. למה?
שלא יאמר שותף היה לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז כל מעשה בראשית היה שתיים ולא אחד. אז לכן היה צריך לברוא שתיים ולהרוג אחד. אפילו שצריך רק אחד, אז בוראים שתיים והרוגים אחד. אז זה לא חסרון. במאורות זה חסרון. היה צריך להיות שתי מאורות הגדולים ולא אחד. ואם יש אחד זה חסרון. אבל בנוגע לתנינים לא צריך להיות אחד. צריך להיות שתיים ולהרוג אחד. למה? שלא יאמר שותף היה לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. בכל זאת זה נרמז, התנינם כתיב, זה נרמז לי שהיה כאן עניין של חסרון שיהרגו אחד. אבל לא שזה חסרון אמיתי. במאורות זה חסרון אמיתי. צריך להיות שתי מאורות הגדולים וכך יהיה לעתיד לבוא. והיה אור הלבנה כאור החמה, אור החמה יש שבעתיים. מה שאין כן פה או לא? מה קרה? לא, אחד נהיה שבעתיים, והירח נהיה כמו השמש היום. מה הבחנו? שתי מאורות? שתי מאורות גדולים. מה? מה מרוויחים שחשב שתי פנסים ופנס אחד? מה ההבדל? אז זה בעיקרון, אז זה מחלוקת גדולה בין אור החיים הקדוש לרמב"ן להסביר את הדברים. אז בעיקרון זה שהם היו, למה צריך את שתיהם ביחד? הרעיון הוא, כמו שכתוב בפרשת האזינו, הוא ממגד תבואות שמש וממגד גשר אחים, וזאת הברכה. אומר מה זה? השמש מגדלת את התבואה, והירח מגדל את הירקות. זה מגדל את המזלות. זאת אומרת, כל זה עניינים של גידולים ומזלות. כל המזלות שיש ברקיע זה עניין של גידולים, שגורמים, כל השפע יורד דרכם ועוזרים לגידול. אז בהתחלה היה שתי המאורות הגדולים, היה, זה מחלוקת, ופשטות שתיהם היו ביום. וזה הפירוש, אי אפשר לשני מלאכים בכתר אחד. שאם תאמר שהשמש היה, אחד מהם היה בלילה, אז כאלה מצוות, אז מה זה, מה הבעיה? זה רוטציה, זה ביבי וזה גנץ, מה הבעיה? זה ביום וזה בלילה. אלא אומר לך, ממה שהוא אומר, ששתיהם היו ביום. אי אפשר לשני מלאכים בכתר אחד, שתיהם היו ביום, ובשביל מה הם היו? הם היו בשביל גידולים. אבל בזה שהיא המעיטה את עצמה, אז אמר לה, תלכי ללילה. ירח קטן, לך ללילה. אבל כשזה הם היו גדולים, אז הם היו שתיהם ביום. זה שיטה אחת. שיטה שנייה של הרמב"ן, זו רוחיים. שיטת הרמב"ן, לא. שבאמת היה מאור גדול גם בלילה. אז אם ככה לא היה לילה? אומר לך שהלילה לא מגיע בגלל השמש והירח, אלא בגלל אור הגנוז. אומר, אם יש שמש, אם תביא את השמש ללילה, יהיה אורות, ירח יותר טוב, יהיה כמו פנסים ברחוב, יהיה לך אור יותר טוב בלילה. אבל זה לא יעשה את הרקיע שהוא לא יהיה שחור. הרקיע משחיר מחמת אור הגנוז שמכה ברקיע. זה שיטת הרמב"ן על התורה. לא בעיה, אם אתה יוצא מעל הארץ? זה ידוע, לקוח חושך. כן, לפי הפשט, הפשט זה כמו אורחיים, שזה כן מהשמש. הפשט זה כן מהשמש. נכון, הפשט זה כן שמש. אבל הרמב"ן אומר שזה לא מהמת השמש. איך שיהיה, זה ככה יצא. עכשיו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר המדרש על הפסוק בתהילים, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. אמר רבי סימון, בשעה שבא הקדוש ברוך הוא לברות אדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים וחבורות חבורות. נבראו רק יום אחד קודם, או כמה ימים קודם, לא משנה. מיד היה שמה דיונים. האם כן לברוא את האדם ואיך לברוא את האדם. מהם אומרים על יברא, מהם אומרים יברא. עד עוד הכתיב, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אומר המדרש, חסד אמר יברא שהוא גומל חסדים. כל העולם הזה, זה המהות שלו לגומל דלים, לתת אחד לשני. ולכן יש לנו את יששכר וזבולון. למה לא כולם חכמים? צריך שיהיה רב ותלמיד. ולמה לא כולם עשירים? כן? הפך הקומוניזם. כל העניין של העולם הזה, זה משפיע ומקבל. ככה זה עובד. כן? ג' ד' גמול דלים. וכמו שאנחנו נותנים אחד למי שאין לו, ככה גם הקדוש ברוך הוא נותן לנו שאנחנו נחשבים כמי שאין לנו. ככה ראיתי רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שאתמול היה יורצייט שלו, זכותו הגן עלינו. הוא אומר מה זה אדם חסד, אני, יותר ממה שהעשיר עושה לעני, העני עושה לעשיר.
העשיר נותן לעני, מה הוא נותן לו? חפץ גשמי, נותן לו כסף. ובגלל זה מה מקבל העשיר? כוח רוחני. אז הוא נותן לו גשמיות, והוא נותן לו רוחניות. אז מי מקבל יותר? רוחניות שווה יותר מגשמיות. ככה זה עובד. אומר שזה גם כן גם היה במן אותו דבר. אומר המן שהיו אוכלים אותו, זה היה מסביע. ובשלו, בפרור, ודחו במדוכה. אבל אם אדם היה רוצה לטעום טעמים בזה, היה חושב טעם כזה, אני אהיה לו טעם. אומר הטעם זה הרוחניות. המן עצמו זה הפיזי, זה הגשמיות. וזה ככה, זה כל הפרנסה של האדם. יש בו שתי חלקים, חלק הגשמי וחלק הרוחני. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז חסד אמר שיברא העולם שכולו חסדים. ואמת אמר, אל ייברא שכולו שקרים. כולו. צדק אומר ייברא שהוא עושה צדקות, פחות או יותר כמו חסד. שלום אומר, אל ייברא שכולו קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה לברוא את העולם, נטל אמת והשליחו לארץ. עד עוד הכתיב, ותשלך אמת ארצה. הרי האמת אמר שלא ייברא שכולו שקרים. הקדוש ברוך הוא לא התחשב במידת האמת, זרק אותו לרצפה וברא את העולם. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מה אתה מבזה את החותם שלך? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, תעלה אמת מן הארץ. עד עוד הכתיב, אמת מארץ תצמח. זאת אומרת, ביקשו מלאכי השרת שבכל זאת יהיה פה קצת אמת. מפרש הקדושת לוי אומר פירוש נפלא מאוד, הפוך מהמשמעות הפשוטה ביותר. אומר, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא ישליך את האמת לארץ? אומר, שקר זה אחד המידות שהוא לא מסתדרים איתו בעולם. אדם שקרן, אי אפשר לעבוד איתו. כל המידות אפשר להסתדר עם בן אדם. יש לך בן אדם שהוא גאוותן, שחצן, כעסן, כל מיני מידות מגונות, קנאי, תגיד מה שאתה רוצה. עם כל זה, אפשר לעשות איתו עסקים, אפשר להסתדר איתו. אדם שקרן, שלום, אי אפשר להתעסק איתו. חותם אחד, צ'ק, צ'ק חוזר. אין, כאילו, זה לא... אין עסק עם שקרנים. שקרנים... מה? שקרן זה שקרן. בקיצור, זה... בקיצור, שקר אי אפשר להסתדר איתו. מה הפירוש? אומר, אם שקר, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אם שקר היה כמו כל המידות שבתורה, שהיה אפשר לשקר גם כן, ואפשר להתנהל, אף אחד לא היה אומר אמת. למה להגיד אמת? תשקר, והכל יסתדר, למה צריך להגיד את האמת? אלא, מה עשה הקדוש ברוך הוא? זרק, או שזה אומר המדרש, שכולו שקרים, לא ייברא העולם. כולם ישקרו, למה להגיד אמת? מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שאנשים לא ישקרו? הכניס את האמת, את האמת לתוך הטבע של העולם. ולכן אמת זה חלק מהבריאה, ואדם שקרן הוא לא נתפס בבריאה, אנשים לא עושים איתו עסקים, לא, אפשר, הוא לא יכול לחיות פה. וזה הפירוש שהשליך את האמת לארץ, פירושו, הכניס לתוך הטבע של הבריאה את האמת, שזה יהיה חלק מהעולם. כי אם האמת היה ככל המידות, אף אחד לא היה אומר אמת, כולם היו משקרים ומרוויחים, כן? ואפי זה מה הפירוש אמת מארץ תצמח? מלאכי השרת אמרו לקדוש ברוך הוא שבכל זאת יהיה קצת ניסיון במידת האמת. שלא יהיה ממש אמת לגמרי, שיהיה אפשר קצת לשקר, כמו שאומרים, תהיה פוליטיקאי, מי שרוצה, שילך לגור שם. כן? אז זהו, יש ספר תולדות יעקב יוסף. הוא קורא את תמיד הגדול של בן שם טוב. הוא כותב שהעולם אומר שמידת האמת אפשר להסתובב בכל העולם. אם אתה אדם אמיתי וישר, אתה יכול להסתובב בכל העולם, כל מקום שאתה תלך יקבלו אותך. והוא אומר, ואני אומר, שעם מידת האמת אתה תסתובב בכל העולם. למה? כי כל אחד יגיד לך, סליחה, לא אצלי, לך לשני. אתה תסתובב בכל הכדור ותחזור לאותו נקודה. זאת אומרת, יש את האמת ויש אמת לאמיתו. וזה צריך לדעת שאנחנו נמצאים בעולם השקר, וצריך לדעת לעגל פינות לפעמים, וזה כמו שאדמור מצאנז פעם אמר, שאחרי כל עיקרון יש שיגעון. זאת אומרת, יש אנשים שאומרים לך, אני עקרוני, אני עקרוני. אומר לך, טוב, הבנתי. אחרי עיקרון יש שיגעון. זאת אומרת, אתה צריך להבין איזה כדור אתה. היי,
ולדעת שלפעמים מבטרים על העקרונות, יש רמות חשיבות, אבל זה צריך לדעת איפה אתה נמצא ואיפה אתה עומד. שזה בבין נפלאים מעשיך. בספר נפלאים מעשיך יש לו סיפור מעניין מאוד לבן אישך אל הדבר הזה, שאי אפשר להיות אמיתי עד הסוף. אומר, הייתה אישה אחת זקנה וגלמודה שעלה ירושה גדולה, ואז השכן החליט לשים עין, אומר, אין אף אחד שירש אותה, והתחיל לטפל בה, התחיל לקנות לה, סדר לה מעצחה וזה, הכל, הכל, משרת אותה כמו אוהבת. ואז היא אמרה לו, למה אתה עושה את זה, למה אתה עוזר לי? אז הוא אמר את האמת, אמר, יש לך ירושה ואני צריך את הירושה שלך. אומר, ככה הוא הפסיד את הכל, כן, ככה הוא אומר. כן, יש פתגם שאומר שאסור לשקר, אבל לא צריך להגיד את כל האמת, כן? בפרט בארנונה, כן? טוב, בסדר. עכשיו, זה מה שיש לנו על הבריאה של העולם. אחר כך, הקדוש ברוך הוא אומר, מצווה את האדם הראשון, אומר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, ועץ החיים נמצא בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. הוא אומר לו, תאכל מכל עץ הגן אכול תאכל, אבל עץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. ביום אכולך ממנו מות תמות. למעשה, הוא אכל ממנו. וזה חז"ל אומרים, גמרא במגילה, המן מן התורה מנין, המן העץ אשר ציוויתיך לא תאכל ממנו אכלת. המן מן התורה. היה בזה עוד פירוש, לא זוכר, אולי תביא את המחשב ונמצא אותו. אומר, מה הפירוש המן מן התורה? אומר, כן, תביא. אומר, מה זה המן מן התורה מנין? אומר, המן, כל העולם כולו השתהווה לו. הוא אומר, וכל זה אינו שווה לי. היה לו אופוזיציה של אדם אחד בלבד, מרדכי היהודי. היה כולו גאווה כל כך בצורה כזאת שאפילו אופוזיציה של אדם אחד הוא לא מסוגל. כל זה אינו שווה לי. כל אחד היה רוצה כזה אופוזיציה, רק אחד התנגד אליך. מה קרה? לא, כל זה לא שווה לי, וממש עד כדי כך שמאס בחיים שלו. אומר אותו דבר אדם הראשון. אדם הראשון אמרו לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, רק מעץ הדעת לא לאכול. הגמרא אומרת שהוא נברא בתשיעי, בעשירי שרח. שעה לא לקח לו, הוא אכל מעץ הדעת. רגע, רגע, תאכל את כל הפירות, בוא נעשה סדר, תתחיל לאכול, יאללה, תפוזים, קלמנטינו, הכל, תתחיל לאכול, תשאר רעב, תאכל מעץ הדעת. אומר לך, לא, הוא לא אכל משום דבר, רק מעץ הדעת. זה המן מן התורה מנין, המן העץ, המן אותיות המן. היה להם מכנה משותף כביכול, היה מכנה משותף למערכת, שכל הכל לא היה שווה בשבילהם, רק הדבר הזה, על דבר אחד הם התנגזו והתנגדו. טוב, לא מתנהל, נתקדם, נראה, אולי יפעל עוד מעט. כן. עכשיו, מה? אוקיי, טוב. כן. אז זה המלצת זכות. עכשיו, ברגע שהוא אומר לו, ביום אכולך ממנו מות תמות. האם זה קרה בפועל? לא. הוא חי. אלא מה? היום של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנים. שנאמר, יופי. כי טוב יום בהצריך מאלף בהרתי, נכון? 1,000 שנים בערך כיום אתמול כי יעבור. כ-1,000 שנים בערך כיום אתמול כי יעבור. זאת אומרת שאצל הקדוש ברוך הוא זה נחשב כמו יום אחד. זה המלצת זכות, זה לא אמת. אבל הקדוש ברוך הוא ככה הוציא אותו בדימוס מן הדין בצורה כזאת. באמת אבל, יש באמת אומרים שרבנו בחיי פה, שאדם מת כל יום ויום. למה? יש מה שנקרא יום פחממן 14, שמיום שאדם נולד זה הולך ומשתחק. זאת אומרת, יש לנו בכל הגוף של האדם, יש את המצב של הגדילה והעלייה, העמידה ואחר כך הירידה, נכון? אבל בפחממן 14 זה מת כל יום ויום. מיום שאדם נברא, מישהו נולד, זה משתחק. וזהו, ביום אכולך ממנו מות תמות, בשביל הדבר הזה נאמר הדבר, כן, בשביל הדבר הזה זה נאמר. ולומר, זה שלושה דברים שהם מתחזקים, מה, אין להם את זה? מי? שלושה דברים, נחת, חזיר ודג. מה יש להם? הם מתחזקים שהם גדולים. זה לא קשור, זה זקן, לא, לא קשור. זה, כל דבר בבריאה, יש לו את ההשתחקות שלו, וזה מה שקיים. גם האדם מתחזק, גם האדם נהיה תינוק והוא מתחזק, אבל הפחמימון 14 משתחק, הבנת? זה חלק במערכת שמשתחק. לא, אבל אנחנו נהיים
לא דיברתי על זה, אני אומר אפילו בתקופה החזקה, פחמן 14 משתחק. בסדר? וזהו ביום החולך ממנו מותמות. עכשיו, אחרי זה שהוא אכל מעץ הדעת, אז אם כן, אמר לו שלא יאכל, לא ייקח, יישב פן, ייקח ידו ויאכל מעץ החיים ואכל וחי לעולם, לכן לא רצה שהוא ייקח מעץ החיים. למה? כמו שמסביר יפה רבי חיים מוולוז'ין, שאדם יש בו חסרון, אדם צריך להשלים את החסרון שבו, ובזה שהוא מת, אז הוא צריך, הוא מתקן את החסרון שלו, אבל אם הוא לא ימות, הוא יישאר חסרוני, וזה חסרון גדול. לכן אם הוא יאכל מעץ החיים ויחיה לעולם, זה חסרון. למה זה חסרון? כי אצלו לא יהיה את התיקון שחיית את הדעת, הוא חייב להיות מתוקן. וזה מסביר במפרשים, מה שכתוב במדרש פרשת ניצבים, שמשה רבנו לא רצה למות. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו למשה, אמר לקדוש ברוך הוא, אני מוכן להיות התלמיד, ויהושע יהיה הרב, אין מלכות נוגעת בחבטה כי אם לא נעימה, אבל לא מה הבעיה? הוא יהיה הרב, אני יהיה התלמיד. אמר לו, אין בעיה. נכנס יהושע לו על מועד, ושאל, ודיבר עם הקדוש ברוך הוא, יצא בחוץ, אמר לו משה רבנו, מה אמר לך השם? אמר לו, 40 שנה שימשתי אותך, בכי שאלתי אותך פעם אחת, מה השם אמר? מיד קנה ממנו, קינה ממנו משה רבנו, ואמר, טוב, 100 מיטות מקינה אחת. מה הכוונה? אסביר, רגע, לאט לאט. אומר, מה ההסבר בזה? אומר, אדם צריך למות, כי הוא חסר לו בשלמות. אבל אדם שהוא מושלם, למה צריך למות? הראו לו מה שיש בו חסרון. מה החסרון? שהנה, הוא, יש לו חסרון. אם אני מקנה, סימן שאני לא מושלם. אם אני לא מושלם, אז אדם צריך להיות, למות כדי להשלים את החסרון. איך זה מסתדר עם ה... כן. איך זה מסתדר? זה סתירה, רגע, זה סתירה ידועה שבתוך חז"ל. הגמרא אומרת, אין אדם מקנא מבנו ותלמידו, ולומדים את זה ממשה, המקנא התלי מי ייתן להם השם נביאים, ממש ככה. משה עצמו, כשאמרו, וזה נאמר על אותו עניין, שאמרו למשה שיהושע יירש אותו, מה התנבאו? מה אלדד ומדד התנבאו במחנה? משה מת, יהושע מכניס, על זה עצמו הם התנבאו. ועל זה משה רבנו אמר, מי ייתן כל עם השם נביאים, ואין קינה, אין קינה בבנו ותלמידו, נכון? זה ככה זה שלמות. אז ממילא למה בסוף הוא קינה? זה כאילו תרתי דסתרי, וחז"ל לומדים, אין אדם מקנא בבנו ותלמידו, לומדים את זה ממשה. פתאום אתה רואה שהוא קינה. אז ההסבר הוא, יש בספר צנצנת מנחם. הוא מביא עוד דוגמה, הגמרא אומרת עוד דוגמה שאין אדם מקנא בבנו ותלמידו. עוד דוגמה, לומדים את זה מאליהו, שאמר לאלישע, והנה פי שניים מרוחך אלה אליי. כן, פי שניים. זאת אומרת, לא איך אכפת לו שהוא יהיה יותר ממנו. המסביר בצנצנת מנחם אומר, לא אכפת לבן, לאבא, שהבן שלו יותר ממנו. לא אכפת לרב שהתלמיד עקף אותו והוא יותר ממנו. אבל אכפת לו שהוא יהיה במקומו. בזה שהבן או התלמיד מוריד את הרב ממקומו וישב במקומו והוא יהפך להיות אדם רגיל פשוט, זה לא בא בחשבון. אז בהתחלה משה רבנו אמרו לו שיהושע מכניס, מה אכפת לו? מה בכיף? אבל לא שהוא יחזור, יהפוך להיות שהוא יהיה חסרון. בזה שהוא הפך להיות כאחד האדם וחסרון, זה חסרון גדול. גם אליהו בירך את אלישע, אבל אליהו התעופף, לא נשאר פה. לא שאלישע לקח לו את המקום והוא במקומו נשאר פה. איזה תירוץ נפלא להסביר את הדברים שהם בזה בעיה שקינה. בסדר? אז זה... כן, אם הוא לוקח לו את המקום, כן. אם הוא לא לוקח לו את המקום, אז לא. אמרנו שלא, אמרנו שבתנאי שזה כן. שמה? לא שומע. לא נרכב, כן. לא קנית, לא שנית, לא קינה. מי לא קינה? משה. לא קינה, נו, אז מה השאלה? כן, הבנתי, הוא היה שלם, מה השאלה עכשיו? לא, לא קינה, אבל היה דבר אחר. סתם, כאילו, ברעיון, כל מי שמת צריך תיקון במשהו. למשה רבנו, שהיה ממש מושלם, רצו להראות לו שיש בו איזה חסרון. זה כל זה כאילו לרצות אותו שירצה למות, כמו שאומרים. כן? ידוע פירוש, אני חושב שהאמרה אמת אומר את זה,
שבאמת זה חוצפה מצד יהושע לבוא ולומר את זה למשה רבנו. 40 שנה ששימשתי אתכם. אלא זה עצמו משה הקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע להגיד למשה. כשמשה רבנו שואל אותו מה השם ציווה, אז הוא אומר לו, 40 שנה שימשתי אותך ושאלתי אותך, זה השם אמר לו להגיד. משה לא הבין את זה, משה הבין כאילו הוא מתחצף אליו ואומר לו, לבד, זה מה שהשם אמר לו. אומר לו שיהושע, משה ישאל אותך מה אמרתי לך, תגיד לו, 40 שנה שימשתי אותך וכי שאלתי אותך, זה מה שהשם אמר לו להגיד. משה חשב שיהושע אומר את זה מפי עצמו, מסתיר מידע. אומר לו, זה פירוש נפלא. טוב? כן, כן. אז כדי שמשה יסכים להיפטר מהעולם, כנראה השם הכניס לו בכוח איזה קמעה מהשמיים, כדי שהוא יוצא. כי אם גם זה מתאים למה שכבודו אומר על זה שהוא אמר ליהושע להגיד לו, שמשה ישאל. כן, כן. בקיצור, עוד יש פירוש בזה, האמן מן התורה מנין, יש פירוש שהרי התחייבו כליה בגלל אכילה, נכון? בחשברוש. למה עם ישראל התחייבו כליה? בגלל שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אומר, מאיפה אתה לומד את זה? זה התחיל מהטה צדת. למה העולם כולו התחייב כליה? בגלל אכילה. אל תזלזל באכילה, שהרי מתחייבים כליה על דבר כזה. זה הפירוש האמן מן התורה מנין. יש עוד פירוש נפלא בזה שאני מנסה לזכור אותו, יש ספר פני אריה, בסוף מסכת חולי, כן, שם זה הסוגיה, מה עם התורה מניין? פני אריה שם בסוגיה מסביר את זה בצורה נפלאה. אם אני אזכור אני אגיד, בשלב זה עדיין לא. הלאה, מתקדמים, עץ הדעת ועץ החיים. הזוהר הקדוש בפרשת נשא, ראי אמנה, ראי אמנה זה התגלות נשמת משה רבנו בתוך רשב"י, והוא בא ואומר לי שעץ הדעת טוב ורע זה הפשט של הסוגיות, פשט התורה, והפנימיות התורה זה נקרא עץ החיים. מי שטעם מעץ החיים והחי וחי לעולם. מי שאכל מעץ החיים כשיבוא משיח, יצר הרע יעזוב אותו, לא יהיה לו שכחה, כמו שהיה בלוחות הראשונות, חירות ממלך המוות, חירות משעבוד מלכויות, והוא ידע את כל התורה כולה ולא יישאר לו מה לעשות אלא רק לייחד ייחודים וסודות התורה. אבל מי שלא טעם עץ החיים, אומר, כשיבוא משיח עדיין יהיה לו יצר הרע, עדיין יהיה מוות בעולם, ועליהם נאמר, הנער בן 100 שנה ימות, ועליהם נאמר שיהיה להם שכחה וחטאים וכל הכל, אין הבדל, ועליהם נאמר, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד. זאת אומרת, המחלוקת של רבי שמואל זה לשתי סוגי אנשים. אנשים שהם... טעמו מעץ החיים, שזה זוהר הקדוש, פנימיות התורה, עליהם נאמר ואכל וחי לעולם. אנשים שלא זכו לזה ולא טעמו מעץ החיים, עליהם נאמר שעץ הדעת טוב ורע. זה אריכות גדולה בתניא באיגרת כ"ו להסביר את הזוהר הקדוש הזה באריכות גדולה. אז זה רואים את החובה, ולכן הרבה הרב חידה, ותיקן בחוק ישראל זוהר, כדי שיהיה לנו טעימה מהעניין הזה עד כמה שאפשר, השם מזכה אותנו. עכשיו אומר, ויקרא אדם שמות כל האדם, כל הבהמה, ולעוף השמיים, ולאדם לא מצא עזר כנגדו, ואז לקח את האדם וברא לו את האישה וצל אותיו. ובא הנחש, ויהיו שניהם ערומים, הנחש ואשתו, ולא יתבוששו. כאן זו שאלה גדולה, שאלת השאלות ששואלת הרמב״ם במורה נבוכים. הייתכן שהחטא הביא לבן אדם שכל? זאת אומרת, עד עכשיו הוא לא היה באוניברסיטה, והוא לא ידע שהוא ערום. הוא הלך ולמד באוניברסיטה, ועכשיו הוא יודע שהוא ערום. יוצא שהחטא הוסיף לו בשלמות. עד עכשיו הוא היה כביכול טיפש. ולא ידע שהוא ערום, ועכשיו החטא הוסיף בו שלמות. הייתכן לומר דבר כזה? שאלה גדולה. זה שואל הרמב״ם. מתרץ הרמב״ם שלא הוסיף לו שכל, אלא הוסיף לו תאווה על תאוותו. זאת אומרת, אדם שהוא... הבושה באה מחמת תאווה. אפשר לבדוק את זה ולראות את זה בעניין של אורח. אורח שאתה הולך להתארח אצל מישהו, ולא נעים לך ואתה מתבייש, אם ייתנו לך לשתות אתה מסוגל, ייתנו לך לאכול אתה לא מסוגל.
למה? כי התאווה יותר באכילה מבשתייה, ולכן יש בזה יותר בושה לאכול מלשתות. ולכן גם אם יביאו לך לאכול אוכל פשוט, לחם פשוט, עם איזה ממרח, אתה תשב תאכל אולי. אבל אם יתנו לך מעדנים ודברים יקרים וטעימים מאוד, אתה יותר תתבייש. למה? כי התאווה מביאה את הבושה. כן? זה כלל. אומר גם פה, אדם הראשון קודם החטא, הוא היה במצב שהוא היה מושלל מהתאווה. ולכן לא היה בזה שום חסרון להיות ערום. אבל אחרי החטא הוסיף לו תאווה על תאוותו, ולכן בריבוי התאווה נהיה בושה. זה החטא עשה. החטא הוסיף תאווה וזה גרם לבושה. כן? זה ככה דברי הרב הגדול, הרב הרמב״ם במורה נבוכים. וזה שלמות שבלתניה, כמו שהוא מביא באריכות, שלמות של האבות הקדושים שהגיעו לדרגת אדם הראשון קודם החטא. ולכן כתוב אצל יצחק שהיה מצחק את רבקה אשתו, איפה? בחלון. ואז הזוהר הקדוש אומר, בחלון, מה זה חלון? מיד החלון נשקפה ותאווה והם סיסה, זה חוזה בכוכבים, נכון? אבל פשט לא יצא מדי פשוטו, אומר למה? יצחק אבינו הגיע לדרגה רוחנית גבוהה כל כך שהיה מושלל מעניין התאווה לגמרי, כמו אדם הראשון קודם החטא. אומר להבדיל, כמו אדם מניח תפילין, אין בזה שום בושה. וככה אדם אברהם אבינו גם. אברהם אבינו אומר, סימנה יד אחד תחת ערכי, היה משביע במילה, לה. גם כן אותו סגנון. הם היו, הגיעו לזיכוך הגשמיות בצורה כזאת של היו רחוקים מהתאווה לגמרי, כמו אדם הראשון קודם החטא. אומר יעקב אבינו אותו דבר. ולכן לא היה לו שום חסרון ליעקב אבינו בזה שהוא נשק את רחל בבאר. כן? וישק יעקב לרחל. מה זה? אומר לך, הוא היה מושלל מהעניין התאווה לגמרי. היו כאלה אפילו בתנאים ואמוראים. היו כאלה גם ככה, כמו מה, בגמרא בכתובות י"ז, שאולה היה מנשק את האחיות שלו, וגם גמרא בברכות דף קף, שהיה, מי זה היה זהיר, אני חושב, שיושב בפתח של המקווה. מה? רבי יוחנן, שתיים היו שם. אחד, רבי יוחנן כדי שיצאו יפים כמו, וזהיר היה פוסק הלכות שם במקווה. היה פוסק להם הלכות. אומר להם, תקבלו ככה, לא תקבלו ככה. הוא אמר להם, אמרו לו, מה? אומר להם, דומים בעיניי ככה חיברי, אבזים לבנות. רבי חנן וזה, יש לנו גמור. שתיים, כן. וגם עוד אחד היה רוקד עם הקלה על הכתף, גם אולה. אומר, עיד המלך הם כקשורה, כן. אז עכשיו זה, עזוב, רגע. זה מפורש בריטב"א. הריטב"א מביא שיש צדיקים מיוחדים, גם בתוך התנאים ומוראים אתה רואה את זה, את החילוק הזה. שיהיו צדיקים מיוחדים שהגיעו לרמה רוחנית גבוהה כזאת שזה לא נגע להם. אבל לא היה את זה לכולם, מפורש, אתה רואה ברבי עקיבא ואצל רב עמרם חסידה, כל גמרא בקידושין דף פא' שם, אתה לא רואה את זה אצלהם. היו יחידי סגולה בתוך התנאים ואמוראים שהגיעו לדרגה כזאת. זה לא דבר שהוא כלל, כללי לכולם. אבל ברגע שמחילה מכבוד הרב, ברגע שיש הלכה, היא הלכה לכולם. אז זה הלכה. אז אם מדבר בזה, כן. חוץ יד לאישה, או לאחות, או לא יודע מה זה. נסו ללחוץ יד, זה משהו אחר. מדבר בזה גם כן רבי יהודה פתיה, ואומר שהרבנים הקדמונים, המקובלים הקדמונים היו מברכים נשים והיו שמים להם יד על הראש. והוא אומר שזה מותר לפי ההלכה, אבל היום אומרים להיזהר ולהתרחק מהדברים האלה. ככה רבי יהודה פתיה מביא, אני זוכר חכם ששון לוי, זוכרים אותו, היה עושה ככה עם השרבול. עם השרבול היה עושה. אבל זה כמו שאומרים... איך עם השרבול? כן. אבל בדורות לפני זה היו מברכים ממש, לא היה בזה חשש. רק היום אנחנו נמצאים במצב מיוחד, מיוחד, ולכן אנחנו נזהרים ושומרים מרחק מאוד, הביא את זה תרת הבית גם כן, בסימן א' בהתחלה. אבל חוץ מזה, יש מצב כזה, יש מצבים נדירים שכאלה. היו מצבים נדירים שכאלה, לא יותר מזה. אז זה אדם, זה ככה היה. ועל פי זה מובן, בספר ישמח משה אומר, זה מה שקרה עם משה רבנו שפרש מאשתו. ותדבר מרים ואהרון במשה על עדות אשה הקשית ששכח, למה פרש מן האישה? אומרים, רק אבא משה דיבר, אבל גם בנו דיבר. ואיש משה ענף מאוד, מה הקשר בין הדברים? אומר, הפירוש הוא ככה. הרי הם היו נביאים גם כן. מרים הנביאה הייתה נביאה, אהרון היה נביא. אברבנאל מעריך הרבה בפרשת מצורע. למה אדם צריך ללכת למקווה? כתוב בתורה שמה שאדם שמקיים מצוות עונה צריך תמיד עד הערב, צריך ללכת לטבול במקווה.
איפה שאמרנו שאדם עושה מצוות וצריך ללכת למקווה אחר כך? למה מה קרה? אולי אחרי נחת תפילין תלך למקווה. למה מה קרה? מסביר ממש באריכות גדולה אברבנאל שם שהחסרון הוא התאווה. אם היה מצווה בלי שום תאווה, לא היה בזה שום חסרון. החסרון הוא התאווה שבדבר גורמת לטומאה. אומר, הם היו בדרגת נבואה גבוהה. מי? אהרון ומרים היו נביאים. ולכן הם הגיעו לדרגה גדולה שהיו מושללים מעניין התאווה. ולכן אין בזה חסרון ואין בזה טומאה. כן? ולכן דיברו על משה, אמרו, למה צריך לפרוש מהאישה? הרי אנחנו זיקחנו את החומר והגענו לדרגה רוחנית גבוהה, ולא צריך לפרוש מהאישה, אין בזה שום חסרון. ואז זה אומר הפסוק, והאיש משה ענף מאוד. משה לא אחז מעצמו שהוא זיקח את החומר כל כך, ולכן פירש מן האישה. פירוש נפלא ביותר. פשט ממש. בסדר? טוב, ואז... אז בא הנחש והתחיל עם האישה, ואז ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, תאווה לעיניים, מחמד העץ להשכיל. כאן המדרש אומר שיש לאישה ארבע מידות רעות שמלוות אותה, שזה מה זה? תאווה, קנאה, כן? למה היא רק איתו מות לבד? שגם בעלה ימות. ולכן, כן? לכן לדאגה שגם הוא יאכל. כן? קנאה יש לה, תאווה, קנאה, מה עוד? מה? כאן ארבע מידות רעות סופר פה המדרש שיש לאישה. טוב. טוב. ואז... כן. ואז מתחילים את הקללות. ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת? ארור אדם אתה מכל הבהמה, מכל חיית השדה, על גחונך תלך, ואפר תאכל כל ימי חייך. רש"י אומר, מביא לנו את הגמרא, שכאן יש יסוד גדול. אצל הנחש הוא לא שאל אותו למה אכלת. את האדם הוא שאל אותו למה, את האישה הוא שאל למה, הוא הגיע לנחש, והוא לא נתן לו לדבר, והוא לא שאל אותו למה, כי אם הוא היה שואל אותו, הוא היה אומר לו, דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. איפה הנחש כתוב שאכל? לא אכל. למה הוא אמר, למה הוא פיתה אותם לאכול? לא למה אוכל, סליחה, לא, לא אוכל. אומר, כי עשית זאת, מכאן שאין מהבחין מזכותו של מסית, שאילו שאלו למה עשית זאת, היה לו להשיב, דבר הרב, דבר תמיד, דבר מי שומעים. הרב הגדול, האגרות משה, הוא יש לו אחד מהיסודות הגדולים בפסקים שלו, ממש פסק אדיר, והוא חוזר על זה שלוש פעמים בספרים שלו, לייסד את הפסיקה הזאת, שמסית זה נקרא, כל אין מהבחין בזכותו של מסית. מה זה נקרא מסית? מסית ומדיח, לאו דווקא לעניין עבודה זרה. אומר, אז מה זה לפני עיוור לא תיתן מכשול? אומר, לפני עיוור פירושו שאני מכשיל בן אדם בעבירה, ואני נותן לו את האפשרות להחליט כן או לא. זה לא בטוח שהוא ישמע לי. כמו שאני נותן כוס יין לנזיר, או שהוא ישתה או שהוא לא ישתה. אבל לא שאני מכשיל אותו במאת האחוזים. אבל אם אני מכשיל בן אדם בחטא במאת האחוזים, הרי אני לא עובר על איסור של לפני עיוור, אומר אני עובר על איסור של מסית ומדיח, ולא מהפכים בזכותו של מסית. והוא מעריך הרבה בזה להוכיח את זה, שזה לא נאמר רק לעבודה זרה. מבחינתו של האגרות משה, ממש הוא מחזק את זה, כל אדם שמסית את חברו לעבירה, והוא יגרום לו 100% לעבור עבירה, זה מסית ומדיח, ולא מהפכים בזכותו של מסית. פלא פלאות, זה פסיקה מדהימה, ולכן הוא כותב, שכל הרפורמים, אפילו אם הם תקרא להם תינוקות שנשבו ואיך שתקרא להם, היום כולם, כן? אומר לך, יש להם גדר של מסית. ויש לו שאלה גדולה שמה, מה הדין? באמריקה יש ארגוני צדקה כאלה מאוד מאוד ענקיים, והרפורמים גורפים את כל הקופה. אבל אם החרדים, הדתיים והחרדים, השתתפו בהתרמה כאילו, ואז הם יקבלו גם חלק מהעוגה, זה כמו שאומרים, משתלם. האם מותר להשתתף איתם? האגרות משה אמר בשום אופן, למה? כי יש להם גדר של מסית ומדיח. אומר, אדם שמחטיא אותך, אפילו שזה לא עבודה זרה, אלא אדם שגורם חטא לאחרים, אפילו שהוא גדר, שמה שלא יהיה זה גדר של מסית, זה כמו עבודה זרה, זה כמו שיגידו לך, בוא תשתתף עכשיו במנזר ותקבל רווחים. זה אותו גדר הלכתי. לא, זה משהו אחר. חוטא ומחטיא את האחרים, זה מה שירובעם בן נבט עשה,
שוב, זה לפני עיוור. זה לא גדר של מסית עדיין. מסית זה יותר גרוע. אין מספקים בידו לעשות תשובה, אבל אם הוא דחק, מקבלים אותו. ככה תשובות מעריץ, סימן קובע, וככה בתניה פרק עוד א'. מי שמחתיא את האחרים, מי שמחתיא את הרבים, זה עדיין לא גדר של מסית כנראה. צריך עיון. מסית לא מהפכים בזכותו שמסית, זה משהו מיוחד. הסיינסים מספרים על כל ראשי הממשלות שהיו, שהם סובלים בגיהינום צרות צרורות. למרות שתגדיר אותם במידה מסוימת תינוקות שנשבו, ועיקר הדין שלהם על מה שהם הכתיעו את הנוער של עם ישראל. כל מי שיושב בשלטון, והנוער תחת רשותו ואחריותו, הכל זה באחריותו על כל מה שקורה פה. Okay. גיהונום קלה והם אינם קלים. Okay. יאללה, בסדר? זה אין מהפכים בזכותו שמסית, זה יסוד גדול. עכשיו אנחנו צריכים לתפוס את הנהש, להבין מה קורה איתו, איזה כללות הוא קיבל. הגמרא אומרת שקודם כל יש כאן מכנה משותף בין הנחש, אופה, פה, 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 מה עשיתי פה? נראה, רגע, אנחנו נראה מה כתוב. זה גמרא במסכת סוטה בדף ח'. כן. כן. דרך אגב, רגע, ממש דיברנו קודם שהם היו מושללים מן החיים, מהתאווה. מי שמעריך בזה יפה, בעריכות, זה רבנו בחיי בפרשת ויצא על יעקב עם רחל. זה רבנו בחיי, והוא מביא את כל הנושא הזה, ואומר, וככה היה כל עניין של האימהות עם האמי, עם יעקב אבינו, וכל העסקאות שהם עשו, אמעת כחתך אשתי את אישי, לכן ישכב עמך הלילה, אליה יצא יקרתו, אליי תבוא, אומר כל זה דווקא, אומר רבנו בחיי, לא הייתה כוונתם רדיפת התאווה, כי אם כוונת המצווה לבד. כן, ככה אומר רבנו בחיי, למרות שיש לנו גמרא קצת מוזרה, כאילו נגד זה, גמרא באוריות דף ג', הגמרא אומרת, גדולה עבירה לשמה, ממצווה שלא לשמה, שנאמר אצל מי? אצל יעל, יש את חבר הדקיני, מה נאמר אצלה? מנשים באוהל תבורך. היא עשתה עבירה לשמה, והאימהות נחשבו לא לשמה. רש"י אומר שהיה להם הנאה, כאילו מה שהם התחתנו עם יעקב, הם, הנאה גשמית היה להם. מה שהיה להם רוחניות וכל זה, זה נקרא מצווה שלא לשמה. זה פלא פלאות. אתה רואה כאילו קצת חסרון מסוים. וככה מביא השלה הקדוש, שלמה אומר, אילולי יוסף היה יורד למצרים, היה יורד יעקב אבינו עם שרשראות של ברזל למצרים. מה זה הברזל הזה? ברזל ראשי תיבות כידוע, שזה האימהות, בלהה, זלפה, רחל ולאה. אומר, מצד האבות הקדושים, אין בנו חסרון ולא צריכים זיכוך. למה היינו צריכים לרדת למצרים ולזיכוך? בגלל האימהות. בשרשרות של ברזל, העניין של האימהות, יש בנו פגם בזה, ולכן צריך זיכוך מצד זה. וככה מביא רבי יהודה החסיד בספר חסידים, אומר, כתוב, לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. אם יושבים ולומדים תורה, אבא, סבא ונכד, נכון? אז התורה מובטח להם שהתורה מחזרת על אכסניה שלה, ולא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. שואל הספר חסידים, אם ככה, אברהם, יצחק ויעקב שישבו ולמדו ביחד, שהרי יעקב אבינו היה בגיל 15 שנפטר אברהם. וכותב ספר חסידים שהם יושבים ולומדים תורה כל הזמן, הוא עושה את החישוב של השעות שלהם, ב-24 שעות כמה הם הספיקו. אז אומר, אם ככה, למה כל עם ישראל לא תמידי חכמים? הוא אומר, זה בגלל האימהות. הוא אומר, כל זה אם אין חסרון בשידוך. אבל אם הוא לקח שידוך שיש בו עניין של חסרון, זה מפסיק את המערכת. טוב? פשט הדברים זה שיש להם סייעתא דשמיא מיוחדת, לא יותר מזה. כי בחירה זה בחירה תמיד, תמיד יש בחירה לכל מצב ולכל מחירה. כן. עכשיו, אנחנו נמצאים עם הנחש. הנחש, הגמרא עומדת במסכת סוטה, דף ח', סוטה נתנה עיניה במה שאינו, במי שאינו ראוי לה. מה שביקשה לא ניתן לה, שאסורה גם לבועל, ומה שבידה נטלו ממנה, שאסורה גם כן לבעלה, ולא רק זה, אם היא שותה את מי
את ימי סוטה היא מתה, ואם הודתה נאסרת על בעלה והפסידה כתובתה, שכל הנותן אינה במה שאינו שלו, מה שמבקש אין נותנים לו, ומה שבידו נותנים הימנו. וכן מצינו בנחש הקדמוני, שם מיוחד יש לו, אומר שנתן עיניו במה שאינו ראוי לו. מה זה? אומר רש"י, שנתן עיניו בחווה, הוא בא עליה, והיינו דכתיב הנחש אישי, אני לשון תשמיש ונישואינו. נכון? הוא רצה להתחתן עם חווה, היא הייתה הכי יפה. כן, אומר, מה שביקש לו נתנו לו, ומה שבידו נטלו ממנו. מה? אומר רש"י, קומה זקופה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי המלך, על כל בהמה וחיות, ולכן הנחש היה ערום. מה זה ערום? חכם, פיקח. הוא היה חכם ופיקח, הוא היה צריך להיות ראש הממשלה, מלך על כל בהמות והחיות ביחד. ועכשיו ארור אתה מכל הבהמה, מכל חיית השדה, מהכללה שלו. אתה יודע מה היה הברכה שלו לפני זה? אני אמרתי ילך בקומה זקופה, הנחש היה הולך על שתיים, מקללתו אתה לומד. ואחר אמר לו, על גחונך תלך. אני אמרתי, איך מאכל לא מאכל אדם. היה אוכל עם כפית ומזדג, אוכל מבושל. היה ככה, מתורבת. עכשיו אפר יאכל. כן? הוא אמר, רוג את האדם ועשה את חווה. עכשיו, איבה שית בינך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרע. מצוין? כן, זה הכללות שהוא קיבל. עכשיו אנחנו צריכים להבין, אפר, כן, מה אתה אומר? אפר שהוא כאילו אוכל כל הזמן, זה לא כאילו ברכה משפולה. אז נכון, זה קדוש ברוך הוא נתן לו פרנסה בשפע מצד אחד, מצד שני לא רוצה לראות אותו לעולם. זה כלל גדול. מה הפירוש שהוא אוכל אפר? הוא לא אוכל אפר. נחש אוכל אפר. נחש אוכל הכל, אוכל הרבה דברים. אז מה זה נחש אוכל אפר? הכוונה שאין לו טעם, הוא לא לועס, הוא בולע, וממנו הוא מאבד טעם וריח, אין לו טעם בחיים. אבל במעם לועס מביא פה מהמדרש, אומר שכל מה שאוכל הנחש לא מרגיע אותו, והוא לא שבע ממנו, עד שהוא לא ירד לגידי הארץ עמוק באדמה, ומשם הוא יאכל עפר ומזה הוא נרגע. כמו שאומרים, הרגיעה האמיתית שלו זה לאכול עפר למטה. מה המידה כנגד מידה שיש פה? למה הוא מקבל אנשים שכאלה? אז ככה, הוא דיבר עם האישה כדי לסתום לו את הפה ושלא ידבר יותר. אמרו לו, תאכל אפר. אדם שאוכל אפר הוא לא מסוגל לדבר, ולכן שאומרים לי על מי? על איוב, אפרה לפומה די איוב, גמרא בבא בתרא ט"ז, נכון? שהוא התחיל לדבר שטויות. אומרת הגמרא, אפרה לפומה. מה זה אפרה לפומה? ששמים עפר בפה, זה אומר שהבן אדם לא מסוגל לדבר יותר. לא מדברים. אומר גם פה, נחש, יפסיק לדבר, לכן נתנו לו לאכול עפר. זה מידה כנגד מידה. בסדר? ככה כותב בספר תולדות יצחק קארו, דודו של מרן הבית יוסף. בסדר? אומר, היות שאוכל עפר לשונו גסה ולכן לא יכול לדבר. עוד יש בזה, על גחונך תלך, כדי שהוא לא ידבר עם בני אדם. ברגע שהוא בקומה שלהם אפשר לדבר, באותו גובה העיניים כמו שאומרים. אבל כשהוא על הרצפה, אין לי מי לדבר. כן? זה גם כאילו חלק מהעונש של בצורה כזאת. כן. אז עכשיו כאן, כן. לא הורגים אותה? לא. לא יקבל פרס? לא פרס. היא אסורה על בעלה, שלום. עוזבת את הבית, עוזבת את הבית. היא מאבדת כתובה, נגמר. עוזבת את הבית, אין מה לעשות, לא הורגים אותה. בטח, מה? מה שחסר לה, רק חייב לא כרת, חייב מיטה. כן, ממשיכים? בוא נמשיך. זה המשך הפרשה. עומדת הגמרא, וכן מצינו בקין. קין נתן עיניו במה שאין לו שלו, אף מה שבידו לקחו ממנו. נשאלת השאלה, מה? פה
פה כבר נחלקים ומסבירים כמה הסברים, וזה מדרש רבה פה מעריך בזה. אומר רש"י, נתן עיניו בתאומה יתורה שנולדה עם הבל. שתי תאומות נולדו עמו, והיינו דכתיב את אחיל את הבל. שני אחים, שני ריבועים. קין נולד עם שתי תאומות, שתי נשים. בהתחלה העולם חסד יבנה, חסד הוא. איש ייקח את אחותו, חסד הוא. זה פרשה בקדושים. חסד הוא, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, חסד הוא, מלמד שעולם חסד ייבנה, זה אומר שככה נברא העולם. קין נשא את אחותו, וככה התקיים העולם. הבל היה לו שתי נשים, כן? את אחי ואת הבל. קין נולד עם אישה אחת, עם תאומה אחת, ואז הוא קינה ממנו, למה לי יש אישה אחת, ויש שתי נשים? לכן הרג אותו, נכון? מה? רגע, רגע, איך מה כתוב? רגע. אומר, נתן עיניו במה שאינו שלו. המנחה זה עוד סיפור, אבל זה הוסיף לו את הקינה. אבל ברעיון, כאן נתן עיניו במה שאינו שלו. איפה אתה רואה שנתן עיניו במה שאינו שלו? הוא אומר, בתאומה יתרה שהייתה לאבן. אומר, מה שבידו לקחו ממנו, מה התשובה? איך אתה רואה שלקחו ממנו את מה שבידו? התשובה היא, או נתן של, של ספנים חצי שנה, נבנה תהיה בארץ. עד עכשיו היה לו את אשתו לפחות. אומר עכשיו מהיום, העונה שלו אחת לחצי שנה. למה? נבנה תהיה בארץ. אם נבנה, אז אם כן, עכשיו העונה שלו הפכה להיות אחת לחצי שנה. זה מה שבידו, זה רש"י. מהרש"י אומר, שנראה לפי דברי המדרש שהוויכוח ביניהם ככה. קין, האדמה הייתה שלו. איש האדמה. הבכור. והבל המטלטלין היו שלו. אחרי שקיבל את המנחה הקדוש ברוך הוא של הבל ושל קין לא, אמר, קינה ממנו, אמר לו, תשמע, האדמה שאתה עומד עליה היא שלי, תתעופף. ככה אמר לו, אני לא מרשה לך לעמוד על הקרקע שלי. אמר לו הבל לקין, הבגדים שאתה לובש הם שלי, כל המטלטלים הם שלי, תביא לי את הבגדים שלך. זה היה ככה הוויכוח. והם לא השתוו עד שהוא הרג אותו. אז זהו, רגע. אומר, נתן עיניו במה שאינו שלו, רצה לקחת להיות, לקבל גם את המטלטלין. לא הספיק לו כל הנדלן, כל מקרקעי ישראל, כל זה שלו, לא משנה. הוא רוצה עכשיו גם את המטלטלין. אומר לך, מה שבידו גם כן לקחו ממנו. נבנה תהיה בארץ. כל מקום שהיה עומד, היה גם האדמה ברחה ממנו. כן. כן. ככה זה, נו, מה כתוב? ככה כתוב? נו? מה אתה אומר? מעניין, אה? תודה רבה. מצוין. זהו, זה מה שבידו לקחו ממנו. זה גם כן קין והבל על הדבר הזה. עוד יש לנו במדרש. עוד כתוב במדרש שהוויכוח ביניהם היה על בית המקדש, איפה ייברא, באיזה חלק יהיה בית המקדש, אצל מי? אצלו או אצלו? כן, זה היה גם כן ויכוח ביניהם. טוב, טוב, אומר, ממשיכים. אחר כך, אחרי הסיפור הגדול הזה, הקדוש ברוך הוא אמר ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך, לא, לא, לא תאכל ממנו, אורה אדמה בעבורך, בצוון תאכלנה כל ימי חייך. כשמעת לכל אשתך, אז יש לנו מדרש רבה בפרשת כי תצא, הוראה שם אומר, מלמד שנתנה עליה בקול גדול. הוא לא רצה לאכול מעץ הדעת, למה שיאכל? התחילה להרים עליו צעקות נוראיות עד שהוא אכל מעץ הדעת. ואז לא היה שכנים. לא היה בעיה עם השכנים ובושות או משהו, אלא זה טבע של הגבר שהוא מפחד מהצעקות של אשתו. וכאן בעל הטורים אומר, מלמד שהיא לקחה מקל מעץ הדעת והתחילה להכות אותו עד שאכל מעץ הדעת. כל, כן? ככה אומר. זה בעל הטורים ככה מביא. בסדר. עכשיו אם כן, בזה אתה פחת תאכל לחם עד שובך לאדמה כממנה לוקחת. כי עפרת ולפרת שוב. זה מדרש, אומר לי גמרא,
הגמרא אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה מה? זה הבעיה שלך, כאילו. מה אמרנו? יש לנו קומץ, כן, הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שאדם, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, קומץ אפר שאתה נמצא בו, גזול הוא בידך. כן? כי אפר אתה ואל אפר תשוב. נכון? זה גזול. נשאלת השאלה, למה זה גזול? הרי יש כאן גזל ושינוי מעשה, מה הבעיה? אלא התירוץ הוא, זה מה שאומר שינוי השם, אין פה שינוי השם, למה? אדם, למה נקרא שמו אדם? למה נקרא שמו אדם? שהוא בא מן האדם, אז אין פה שינוי שם, אין עוד שאין פה שינוי שם, בגלל זה, אז זה גזל. יש תשובה לגאון מצ'יבין, ממש מעניינת, בדובב משרים, אומר שגם בנוח מצווה על קבורה. כי זה גדר של גזל וגזל ובנוח מצווה על הגזל. לכן גם אדם שהוא בנוח מצווה להיקבר וכדומה. טוב, טוב עוד יש לנו. כי הגמרא בעירובין בדף כ"א ש... פירש מאשתו 130 שנה, ניגה בני אדם, כל הסיפור הזה. כן. מה? כן. מצוין. ואז אומר פה, ויקרא אדם שמשתו חווה, כי הייתה אם כל חי. כאן אנחנו רואים פה דבר מעניין מאוד עם אדם ואשתו. אשתו של אדם הראשון, שנקראת חווה, דפקה לו את החיים, אבל עד הסוף. אם יש מישהו שעשה משהו גרע לבן אדם, זה לא יותר מחווה. חווה הרסה לו את החיים. הוא היה בגן עדן, היה לו מלאכי השרת, צולים לו בשר, לא צריך את העזרה שלה. דפקה אותו, אבל מה זה דפיקה? עד הסוף, כמו שאומרים. זהו. אחרי כל מה שקרה פה, והוא מקבל כאן כללות, כל הנחש, האישה, האדם, האדמה, כולם קיבלו 39 כללות. למתת כללות התקללו המערכת פה. מערכת הבריאה התקללה בצורה איומה. אדם הראשון, איך מתייחס לאישה אחרי מצב כזה? איך הוא יכול להסתכל עליה, איך הוא יכול לדבר איתה בכלל, כמו שאומרים, צריך לשנוא אותה או משהו כזה. והוא לא עשה ככה, והוא התייחס אליה בסלחנות. ומיד הפסוק אומר אחרי כל הכללות, ויקרא אדם שם אשתו אחרי החטא חווה. היא הייתה צריכה להיות נקראת בשם חיה, אם כל חי, חיה. אבל הוא עשה לה את זה בצורה עדינה ויפה, וקרא לה חווה. ולכן הקדוש, הוא התייחס אליה בסלחנות. למרות כל מה שהיא עשתה לו רע, הוא גומל לחייבים טובות. והוא קרא לה בצורה יפה, קרא לה חווה ולא חיה. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, בגלל שאתה גומל לחייבים טובות, גם אני אתייחס אליך. ויעש השם אלוהים לאדם ולאשתו, קוטנות אור וילביש. אומר, למה עשה להם בגדים? חייב להם גם את זה, ייתן להם. אומר, בגלל שאתה התנהגת לך סלחנות לאשתך, למרות שעשתה לך רע ורוע, התייחסת אליה יפה, וגומל לחייבים טובות, גם הקדוש ברוך הוא גומל לחייבים טובות. עשה לו לאדם הראשון בגדים, למרות שלא היה מגיע להם בגדים. נכון. נו, נו. כן. יש לנו במדרש פה, מה היה עץ הדעת? יש אומרים חיטה הייתה, ויש אומרים גפן היה, נכון? וסחטה לו ענבים ונתה לו לשתות. וככה יש בארוחיים הקדוש אומר שבאמת האדם הראשון, חתם סופר גם מביא את זה, לא רצה לאכול מעץ הדעת. למה? מה קרה? מה עשתה? סחטה לו ענבים. ואז הוא לא ידע מה זה. הוא המיץ, אמר לו תשתה מיץ. ואז הוא שתה את המיץ, ואז היה עץ הדעת. ואז הוא אומר לו, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מלעץ ואוכל. מה זה ואוכל? בעתיד אני גם יאכל. אומר ארוחיים הקדוש, משל, לאדם שמתחתן עם בת חבר.
חבר, מה זה הכוונה? יש שם הארץ, יש חבר. חבר זה אחד שמפריש תרומות ומעשרות. אז חבר, כל המאפרות שלו מאוסרים, לא צריך לשאול אותו אם זה מאוסר, אם זה כשר או לא כשר. אלא אתה יכול לאכול בשקט. אם אדם מתחתן עם בת חבר, יכול לסמוך על אשתו בכל הדברים, מעשרות וכל הדברים. אבל אם הוא מתחתן עם בת המארץ, צריך כל דבר לשאול אותה. לא לסמוך עליה. אומר כאן, הבת של הקדוש ברוך הוא, מי זה? זה חווה. הקדוש ברוך הוא נותן לו אישה. והיא נותנת לו, סוחטת לו ענבים, נותנת לו לשתות. הוא צריך לשאול אותה אם זה כשר או לא, לשאול אותה אם זה מה מדובר. אומר, היא נתנה לי מן העץ והאוכל, לא רק אכלתי בעבר, אני גם יאכל בעתיד. ככה אמר לו. כן? זה המלצת זכות, כן? יש לארוחה עם הקדוש. וזהו. ואז היה את החטא של קין והבל. כאן יש לנו כלל גדול, שקנאת סופרים תרבה חוכמה. כאן היה קנאת סופרים, קין מקנא מהבל על המנחה שלו ועל הקורבן שלו. אז למה זה חסרון ולמה זה הביא לחסרון? אלא מרון מנורת אמור מדבר בזה באריכות וגם בפלא יועץ בערך קנאה. אומר, קנאה זה חסרון, קנאת סופרים תרבה חוכמה פירושו ככה. תלוי מה אתה עושה על ידי הקנאה שלך. אם על ידי הקנאה אתה מתרומם ומתעלה להיות כמו השני, זה קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל אם בגלל הקנאה אתה מוריד את השני, זה חסרון. כאן, קין קנאה מהבל, ואז מה הוא עושה? הורג אותו. וככה עשה מי? אלעזר בן דורדיה. סליחה, אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה זה תוספות במסכת חגיגה בדף ט"ז, מביא לי בשם ירושלמי, שאלישע בן אבויה, שהיה תלמיד צעיר, היה לומד. אם היה תלמיד שיודע יותר טוב ממנו ללמוד, היה הורג אותו בשם המפורש, כדי שהוא יהיה המצליח היחיד בחברה. ככה הוא היה עושה. זה קנאה שהורגת את האדם. זה אומר שלא בגלל קנאת סופרים תרבה חוכמה, פירושו שעל ידי הקנאה אתה מתעלה להיות כמו השני. אבל אם על ידי הקנאה אתה מוריד את השני, זה חסרון של קין והבל. וחוץ מזה, אומר במנורת... מי? כן. לא, רבי מאיר, לא, כן. הוא שימש את רבי, כן. הוא היה לו חומר מרבי אליעזר הגדול, רבי עקיבא. יותר, כן, הוא היה... הוא קיבל הרבה. לא סתם רבי מאיר שימש אותו. לא, עם שם המפורש, מה הבעיה? לא אמרתי לזה, שזה בסדר. יש תשובה ב... ודאי שהוא לא בסדר, ככה מתחילים. יש בשו"ת הלכות קטנות, אומר, אדם כהן שהרג את השני בשם המפורש, האם ראוי לשא כפיו? אומר שלא. אומר, הוא לא נהרג בידיים. אומר, אז זה נאמר בפסוק, חץ שחוט לשונם, שהאמירה בפה נחשב כמו רציחה בידיים. יש בתוספות על התורה דבר מעניין. אומר, למה אסור לכהן גדול להתחתן עם אלמנה? אומר, כיוון שהוא יודע את שם המפורש, הוא ירצה איזו אישה יפה, שיהיה שתי של מישהו, הוא יהרוג עם שם המפורש את בעלה, ואז הוא ייקח את האישה הזאת. לכן עשו תקנה ואמרו שאסור לו להתחתן עם אלמנה. לא. בגלל זה עושים עם אלמנה תיקון אלמנות. כן. זה עוד דבר. כן, לא נבר. אל תסבך אותנו. הלאה. בסדר. כן, קנאה זה דבר לא פשוט. קנאה, קנאה. קנאה זה דבר שאי אפשר לעמוד בו. יש ברמב"ן, זה מידה מגונה שאין כמותה. וזה טבע, אדם נולד עם זה. זה טבע. יש משיכה טבעית לאדם על הדבר הזה. ובעיקר זה קורה בין אחים, וזה האחים עם יוסף. הרמב"ן על התורה כותב ביוסף ואחיו, ששנאה שבאה מחמת קנאה, אין לה תקנה עולמית. אין שלום. לא יעזור שלום. לא יהיה... שנאה שבאה מחמת קנאה, אין לה תקנה עולמית. ככה רמב"ן, הרמב"ן כותב על יוסף ואחיו. יוסף ואחיו זה לא נפתר הבעיה. הקנאה נשארה לכל החיים, וזה... לא, לא, המתיחות הייתה ביניהם. לא יעזור. קנאה, למה הם שנאו אותו? כי הם קינו ממנו. אבא שלו את כל הלימוד של השם ועבר מסר. לא, הוא היה ילד מיוחד. אבא שלו נתן לו... הוא היה רוחני יותר, היה יותר מכולם, כשתקרא לזה, לא משנה למה. זה המצב.
והם קינו ממנו. וזה ככה, שנאה שבאה מחמת קינה, אין לה תקנה עולמית, אפילו באנשים גדולים רמי מעלה, זה ככה עובד. לכן צריך לדעת להיזהר מהמידה הזאת. מידת הקינה זה מידה הגרועה ביותר שיש בעולם. האדם לא בוחל בשום מצב בשביל להגיע למצב הזה שבגלל הקינה. יש ב... מה יש לך יותר מסוף גמרא, איפה? גמרא, כן, זה גמרא בסוף מנחות, נכון? גמרא בסוף מנחות, מדברת על חוניו, ומי זה היה השני? חוניו והשני, זה הבנים של שמעון הצדיק, שהם היו שמעון וחוניו, אני זוכר. וכל מה שהיה, חוניו היה צדיק, הבן הגדול של, הבן הקטן של שמעון הצדיק, וציווה שמעון הצדיק שהוא יירש אותו, ואז הוא נתן לאחיו הגדול להיות כהן במקומו, פרגן לו. הוא היה צריך להיות, חוניו. אומר לו, אתה אחי הגדול, תהיה אתה. כאילו, הוא העביר על מידות, הוא עשה לפנים משורת הדין, באמת כל הכבוד לו. אחרי שלבש בגדי כהונה וכו', וקיבל את כל הכבוד, קינה ממנו, ואז רצה להרוג אותו, וניסה להרוג אותו, ולא הצליח, ואז הוא ברח למצרים. קינה מביאים את האדם, ככה כתוב גם כן באיפה. בירושלמי אומר, הכהן גדול אסור לו להתייחד, גם כהן גדול אסור לו להתייחד עם הכהן גדול לפני יום הכיפורים. איסור ייחוד, כמו שאיש ואישה יש איסור. למה? הוא חשוד על הרציחה. אז גם כהן גדול חשוד לרצוח את הכהן גדול כדי להיות כהן גדול ביום כיפור. כן? הרי אפילו לשאת כפיו הוא לא יכול אם הוא רוצח. אבל הוא מסוגל להכל, הוא לא בוחל בשום אמצעי. כן? ברור? הוא לא בוחל, וזה כבוד, לא? כבוד. לא בוחל בשום אמצעי, הוא גם ימות, כן? הוא יכנס, הוא ימות. אבל זה שכאילו לא בוחלים בשום דבר בשביל העניין הזה של הקינה. קינה זה דבר מאוד חמור, מאוד חמור. יש במנורת המאור דבר מעניין. אומר, רוכב עצמות קינה, פירושו, אפילו קינה חיובית שנאמר על זה, קינה צופים את הרבה חוכמה, גם על זה נאמר, גם על זה נאמר, רוכב עצמות קינה. אלא הפירוש הוא ככה. אדם שאין בו קינה בכלל, אדם שיש לו טוב לב ואין לו קנאה בכלל, והוא רוצה שיהיה רק טוב לכולם ואין לו לא שום בעיה, זה טוב עינו יבורך, זה הכי טוב בעולם. אתה רוצה לעבוד את השם? תעבוד את השם, אני צריך לקנות ממישהו. תעבוד את השם, מה אתה צריך לקנות בכלל? אומר, כאן מדובר באדם שהוא נולד מידת הקנאה, והוא לא יכול להוציא את זה ממנו, אז אומר, תשתמש בזה לפחות בכיוון החיובי. תשתמש בזה בקנאה צופים את הרבה חוכמה. אבל אם אין לאדם קנאה בכלל, זה הדבר הטוב ביותר. וזה אומר, מה שכתוב רוכב עצמות קנאה, זה אפילו על קנאה חיובית נאמר. הטוב ביותר זה שאדם אין בו קנאה בכלל, שיש בו שלמות של טוב ורוגע, הוא לא מקנה משום דבר, לא אכפת לו משום דבר. זה המעלה הגדולה ביותר. כשאין ברירה ויש לך כבר קנאה, אומרים לך, תנווט את המידות שלך לכיוון החיובי. זה מידה מגונה קנאה, היה עדיף שהיא לא תהיה בעולם. כן. כן, זהו, כן, כן, נאסף מנחות, כן, שתי דפים אחרונים. בסדר, זה לומדים מקין והבל לדבר הזה, על כל החסרון הזה. עכשיו כאן, יש לנו על העניין של כל אלה שנולדו אחר כך, רגע אחד. בסדר, עוד יש לנו דבר מעניין, פסוק פה מעניין. כן. כאן יש לנו על הילדים שנולדו. למה הקנאה היא דבר כזה גרוע? גרוע. למה? לא זה למה, זה מציאות שזה גרוע. אני מקנא בבדלם שיש לו עכשיו מרצדס, אני מקנא בו, זה גרוע. זה גרוע? זה חסרון, כי זה רוע. אם יש לך טוב, אם יש לך שלמות, אם יש לך טוב לב, אם יש לך שלמות, מה אכפת לך של השני יש גם? אני חושב שזה חוסר באמונה. חוסר באמונה? למה לי אין? למה אתה מקנה לו? הקדוש ברוך הוא עתיד לתת לו, ולך לא לתת לו, ולך לתת
יותר מזה, האור החיים כמדומני אומר, האור החיים כמדומני אומר יותר מזה, שהאדם עני, אומר האדם, הרי כל מה שחפצים שיש לנו זה תגבור ניצוצות. יש לנו תפקיד לברר. אדם עני לא מבקשים ממנו הרבה בירורים, הוא אומר, קח כמה חפצים, מספיק לך. אבל האדם עשיר, נותנים לו ביסור בירורים. תברר, אתה צריך גם רכב זה, וצריך זה, ואתה צריך זה, למה? יש לו עבודת הבירורים גדולה יותר. אבל האדם עני הוא אומר, לא, לא צריך, אתה מספיק לך קצת ויצאת ידי חובה. אז אדם עשיר, הפוך, זה חיסרון, שיש לו עבודת הבירורים גדולה יותר. כן? הכל שקר אחד גדול. שקר אחד גדול. כן. כל העולם הזה זה כמו שאומרים... כולנו מבינים, רק זה העצר הרע כולם כל כך... כאילו מה, כל העולם אחד יודע שהוא לא לוקח איתו לא כסף ולא זהב ולא שום דבר. אבל זה מציאות. בוא נלמד עוד פסוקים פה, נראה איך מסתדרים. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי יוולד לו את מתו שלח. זה פסוק מוזר. חנוך עבד את השם. לא רק שהוא עבד את השם, גם אחרי שמתו שלח נולד, המשיך לעבוד את השם. מה החידוש? נכון? זה פסוק. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי יוולד לו מתו שלח. זאת אומרת, החידוש הוא שהוא המשיך לעבוד את השם גם אחרי שמתו שלח נולד. למה? הדבר יובן ככה. יש לנו, בוידוי אנחנו אומרים, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. נשאלת השאלה, לא רק אתה מסתדר עם החטאים שלך, בקושי אנחנו מסתדרים עם עצמנו, אין שלום בעצמה מפני חטאתי. עוד אומרים לך, רגע, יש לך תיק של אבא שלך. תסתדר גם עם החטאים של אבא שלך, אתה צריך להתוודות גם על אבותינו, נכון? מה זה אבותינו? אתה צריך להסתדר עם החטאים של אבא שלך. אומר, מה אני צריך עם אבא? אני יש לי תיק לבד, מה אכפת לי מאבא שלי? כן, מה אתה מפיע עליי תיקים של אבא שלי? אז איך אומרים? פה פתאום נהיים כולם מקובלים, אומרים לך, לא, תשמע, אבותינו, אריזה לא אומר, הכוונה גלגול הקודם. הסתדרת. זה לא, אבא שלי לא כלום, אבל לא. בעיקרון כתוב פה כן לבוא נבות הבנים, והגמרא אומרת, ויש לנו דבר כזה שאדם צריך בכל זאת להתוודות על אבא שלו גם כן. נשאלת השאלה איך זה עובד ולמה. ההסבר הוא ככה, אדם נולד עם כל הנשמות בתוכו. זאת אומרת, אדם עתיד להיות לו 5 ילדים על שם העתיד, אדם נולד עם 5 נשמות. כן. אדם... 7 נשמות, תגיע לזה שאתה רוצה. אדם נולד עם כל הילדים שעתידים לצאת ממנו. הילדים שעתידים לצאת ממנו הוא נולד איתם, ולכן כותב בספר קדושת לוי, שלכן החתן בשעת החופה מתעורר בבכי. הוא אומר, למה? הוא מתרגש, כל מיני הסברים. הוא אומר לך, לא. הוא אומר, בגלל שדבר ראשון שאדם עושה בעולם שהוא נולד, מה עושה? שהתינוק נולד, מה עושה? בוכה. למה בוכה? תחייך, מבסוט, תן תמונה, חיוך, מה קרה? אוי, איזה חיוך, הוא מבין איפה הוא הגיע. כן, יש מה לפקוט. אומר, הנשמות שנמצאים בבן אדם, בחתן, מרגישים את התהליך שהם הולכים להגיע לעולם, והם מעוררים את האבא בבכי. הם בוכים ומעוררים אותו לבכי. כמו שתינוק בוכה, מעורר את החתן, כן, החתן בוכה בשעת החופה. כן? ואם הוא לא בוכה, צריך עיון מה איתו. הלאה. אומר, אם כן, זה כלל גדול, שאדם נולד עם כל הנשמות בתוכו. זה כלל יסוד. עכשיו, הנשמות האלה שעתידים להיוולד ממנו, אולי נסגור את הדלת שמה. יש בזה מעלות, יש בזה חסרונות. אין דלת. היה פעם. היה, כן. אז איך אומר, פעם, אז אומר, יש נשמות טובות ויש נשמות רעות. יש סוג נשמה בטבע שהיא טובה ויש סוג נשמה שהיא רעה. אז הילדים של הבן אדם, שזה תלוי. יש ילד שהוא צדיק, נשמה גדולה, עתיד לצאת ממך נשמה גדולה. כל עוד שהנשמה הזאת היא אצלך, נגיד עד גיל 30 הולדת אותו, אז עד גיל 30 יש לך עבודת השם בקלות. למה? כי הנשמה של הילד שלך אצלך והיא עוזרת לך בעבודת השם. ולהבדיל גם בכוח הרע זה אותו דבר. יש מצב שהאבא חוטא, ולמה הוא חוטא? בגלל שיש בו נשמה רעה.
כמו שנאמר אצל יולדת ביום הכיפורים, אם היא אוכלת ביום הכיפורים, סימן שיש ילד רע בפנים שרוצה לאכול. אז אותו דבר זה אצל האבא. יוצא שכל החטאים שאבא שלנו עשה עד שהוא הוליד אותנו, ייתכן שאנחנו גרמנו לו את זה. ועל זה אנחנו צריכים להתוודות. לא שהוא גרם לנו, אנחנו גרמנו לו את זה. אנחנו היינו נשמה חסרונית אצלו, וגרמנו לו חסרון, ולכן הוא חטא. יוצא לכן צריך להתוודות, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. וזה החידוש פה בפסוק. בהתהלך חנוך את האלוהים. תגיד למה הוא עבד את השם? כי היה בו נשמת מתושלח. מתושלח היה צדיק גדול. רמה מפנו כותב שמתושלח מי היה גלגול שלו? רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שחיבר 600 סדרי משנה, זה מתושלח. נשמה גדולה, צדיק גדול מתושלח. כן? איך אומרים? הוא חי הכי הרבה בגלל זה. אז אומר לך, בעת זה החידוש. בהתהלך חנוך את האלוהים אחרי יוודד לו את מתושלח. לא תגיד שחנוך עבד את השם כי הייתה בו נשמה של מתושלח ולכן הוא עבד את השם. אלא אפילו אחרי שנולד מתושלח הוא המשיך לעבוד את השם. מובן? זה ההידוש. פי זה מובן, אני ראיתי את זה בספר אנשי תפארת שמואל. אומר, למה היה אצל אברהם אבינו שתי ניסיונות שהם שווים ממש? אור כסדים, מה זה אור כסדים? שהוא היה מוכן למות על קידוש השם, נכון? לשרוף את עצמו, ובלי ילדים, בלי כלום, בלי זכר, לא אכפת לו. הכל בשביל בורא עולם. באותו דבר, זה נקרא ניסיון העקדה. אומר, מה זה ניסיון העקדה? גם כן, כך, קומה, לאו לעולה, בריתי הקים את יצחק, כל היהדות המתידה לצאת מיצחק אבינו, וכשבח הוא אומר לו, בוא, בוא, רגע, בוא, תגמור את הכל, בוא נשחט את יצחק, והכל המערכת, מה שדיברנו, הכל הולך לפח. זה אותו רעיון. אז מה, זה אותו ניסיון. אלא הטענה, כאן היה טענה לשטן נגד אברהם אבינו. אומר לו עוד, למה נקרא עוד, למה זה נקרא ניסיון לאברהם? למה זה לא נקרא ניסיון ליצחק? יצחק היה בחור גברתן בגיל 37, ואברהם אבינו זקן, מה הוא ייתן לו לעקוד אותו? ומה עוד? איך אמר לו, עקוד אותי יפה יפה. איך הגמרא אומרת, איך עוקדים? יד ורגל, יד ורגל, כמו עקדתו של יצחק. הוא לא שם לו שתי ידיים ושתי רגליים, כי אז יכל גם עדיין לבעוט בו או משהו. כן, אז תפס אותו יד ורגל, יד ורגל. כשעוקדים את הקורבן, הגמרא אומרת, כשעוקדים אותו יד ורגל כעקדתו של יצחק, הגמרא בתמיד. כן? ככה. אז למי היה ניסיון יותר גדול? ליצחק היה ניסיון גדול, יכל להתנגד לאבא שלו. את יצחק לא מחשיבים בכלל, כאילו כלום. אומרים ניסיון ניסה את אברהם, למה לא ניסה את יצחק? אלא הסבר הוא ככה. כאן השטן כתרג על אברהם אבינו. אומר לו, הוא היה בורק כסדים, מה יש לך להגיד? אומר לו, אתה יודע למה הוא היה בורק כסדים? ולמה הוא מת על קידוש השם, היה מוכן לקפוץ? כי הייתה בו נשמת יצחק. הוא עוד לא הוליד את יצחק. יצחק זה יצחק עקדה, זה נשמה מיוחדת של מסירות נפש. הוא דחף אותו, קפוץ לאש. אבל בוא נראה אותו עכשיו, שיצחק יצא ממנו, בוא נראה אותו עכשיו. אז אמר לו, אין בעיה. אז הנה, אני אגיד לו לשחוט את יצחק, ואז ממה נפשך? אם יצחק יתנגד ולא ייתן לו, אז מתברר למפרע שיצחק הוא לא יצחק עקדה, אז הניסיון של אור כסדים זה ניסיון של אברהם. אתה רואה שיצחק הוא לא כזה צדיק. ואם כמו שזה היה באמת שיצחק עקדה והוא צדיק גדול, הנה ניסיון חדש, הנה אברהם אבינו עכשיו, מוכן גם לשחוט את יצחק, אז הניסיון מתחדש. כן? אבל זה מובן הכל. טוב. עכשיו מה הקדוש ברוך הוא עשה עם חנוך? ואיננו, כי לקח אותו אלוהי, איזה יופי. אומר רש"י, נכון, חנוך ומשה רבנו היו מעולם התוהו ולא מעולם התיקון. היו מעולם אחר. לא שייכים למערכת בכלל, הם היו מעולם אחר, ככה מובא מארי. חנוך ומשה היו מעולם התוהו. אומר רש"י, צדיק היה, וקל בעיניו לקשוב ולהרשיע. לפיכך מיהר הקדוש ברוך הוא וסילקו ואמיתו קודם זמנו. וזהו ששינה כתוב במיטתו לכתוב, ואיננו בעולם למלות את שנותיו. כן? איזה יופי. כל אחד שעכשיו ירצה לחטוא, הקדוש ברוך הוא יהרוג אותו, והכל בסדר, מה הבעיה? אף אחד לא יחטא. אז זה קודם כל, זה מובן נשמות של אצילות. ככה מביא את זה בתניה בקונטס האחרון. יש לנו אנשים שהם היו נשמות של אצילות. נשמה של אצילות לא מסוגלת לחטוא. אם הוא בא לחטוא, נשמתו פורחת ממנו לפני שהוא חוטא.
הוא לא מסוגל לחתור, זה לא דבר שהוא בר קיימה. מי שיש בו נשמה של אצילות בעולם הזה, נשמתו פורחת ממנו איפה שהוא חוטא. זה הגדר. עכשיו, מה זה כאן הלשון? לא היית חוטא. הייתי משה אחר. מה השאלה? יש לך ספק שהיית משה אחר? מה השאלה? לא רוצים ממך כלום, רוצים שתהיה משה של יצירה או בריאה, לא של אצילות. לא רוצים ממך שתהיה אצילות. סך הכל 10 אנשים נשמה די אצילות, בלבד, מכל הבריאה. 10 אנשים בלבד, ואחרון זה מלך המשיח. אז אין, אל תתמודד כמו שאומרת. כן, כן. אז זה אומר, עכשיו מה זה הלשון? לשוב להרשיע. מה זה לשוב להרשיע? משמע מפה שהוא הבעל תשובה. והוא רצה לשוב להרשיע, להיות בחזרה רשע, נכון? זה הלשון לשוב להרשיע, מה צריך להיות? היה צדיק מושלם, איזה לשוב להרשיע? מה הלשון הזה היה קל בדעתו לשוב להרשיע? אלא ההסבר הוא ככה. הוא, מה פתאום שירצה לחתור? חנוך, צדיק, למה לעשות עבירות? הוא שמע שמעלתם של בעלי תשובה גדולה יותר מצדיקים. אז הוא אמר, היה קל בדעתו לשוב, הוא רצה להיות בעל תשובה. הוא אמר, איך אני אהיה בעל תשובה? אני אעשה עבירה, ועד איזה אני אזכה להיות בעל תשובה. אז הוא לא רצה לחתור, כי הוא באמת רצה לחתור. היה קל בדעתו לשוב להרשיע. הוא רצה להיות בעל תשובה. לכן הקדוש ברוך הוא מנע את זה ממנו. וזה גם כן מסבירים לכמן אצל יוסף. יוסף הצדיק עם אשת פוטיפר, אמרה לו גם כן. אמר לו, זה מעלה גדולה. בעלי תשובה, מעלתם יותר מצדיקים גמורים. אז למה לא תעשה עבירה ויהיה לך דרגה שבעל תשובה? אז זה עונה לו ואמר לה, איך אעשה הרעה הגדולה? והטעתי לאלוהים. קודם כל, להיות בעל תשובה אפשר לעשות עבירה קטנה, לא צריך לעשות עבירה גדולה. ואז אני אקרא בעל תשובה. ושוב, ועוד, וכבר חטאתי לאלוהים. אני לא כזה צדיק שאני לא בעל תשובה, אני כבר חטאתי לאלוהים, אז אם כן אין לי את הבעיה הזאת. זה פירוש אחד. ראיתי פירוש נפלא מהמעריד ביבלז, שהוא אומר דבר נפלא. אומר, היה קל בדעתו לשוב להרשיע. פירושו, שחנוך היה ממליץ זכות על העולם למה הם חוטאים. הרי העולם כולו היה חוטא, כולם היו רשעים שם. והוא, חנוך, היה קל בדעתו לשוב להרשיע. הוא היה אומר לבורא עולם, מה אתה רוצה מהם? יש עולם כזה רשע וכזה ניסיונות, מה אתה חושב שאפשר לעמוד בהם? היה ממליץ זכות על העולם, שזה בקלות מרשיעים וקשה מאוד להתגבר על היצרים, ולכן כל הזמן היה ממליץ זכות על העולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה אותו שרו של עולם. הוא אומר לו, אם אתה ממליץ זכות על האנשים, אז עשה אותו מהלך ממתן שרו של העולם. למה? כי זה העיקר. לעשות כל הזמן, איך אומרים? סנגוריה על העולם, ולהראות כמה זה קשה, כמה ניסיונות יש, והכל זה בגלל יצר הרע. כן? עכשיו, דיברנו על מתושלח, מתושלח יש איתו מדרש מעניין מאוד. מביא אותו הפני דוד של אחידה, אומר לי ככה, מצאתי בכתב יד לגאוני אשכנז הקדמונים מהרוקח וסיעתם, כי נגעי בני אדם שהוליד אדם הראשון, 130 שנה שפירש מן האישה, נולדו שדים ורוחות, בלגניסטים, כן? פרו ורבו מאוד מאוד, כן? הם היו קבוצה גדולה של 130 שנה, והם התרבו ביניהם כל הזמן, והכוח שלהם היה עצום. ולא הייתה בריאה יכולה לצאת מפחדם. והתערבבו עם מלאך המוות. וכל מי שהיו פוגעים בו, היו הורגים אותו. היה ממש נפגעים בלי סוף, כן? ואז מה? עד שבא מתושלח הצדיק. והיה יושב 3 ימים בתענית, וביקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא על זה. ואז הקדוש ברוך הוא, נתן לו הקדוש ברוך הוא רשות למתושלח הצדיק, וכתב שם המפורש על חרבו, והרג מהם 190 אלפי רבבות ברגע אחד. וואו, כמה זה? 190 אלפי רבבות, כמה זה? זה מיליארדים, זה מיליארדים, זה כמו 190 מיליארד או משהו. 60 ריבו זה 600 אלף. 60 ריבו זה 600 אלף. צבר השב, 190 אלפים רבבות. בקיצור,
זהו. עד שבא פלוני בחורו של האדם הראשון. כן? מי זה? השד הגדול שנולד הראשון. ועמד לפניו ונפל על פניו והתחנן וקיבל עליו. אומר לו, התחנן לו שיפסיק, שלא ירוג אותם. ומה? מסר לו את השמות של השדים והפלונית, ונתן מלכיהם בחבלי ברזל, והשאר ברחו להם ונסתתרו במחבאות הים. ידוע, כן, שהם נמצאים בים. כן, השדים, הפלונית, הרי פלונית הייתה אשתו של האדם הראשון בהתחלה, לאיפה היא הלכה לים? כן, הם נמצאים שם בים. ואותו החרב נגנז עמו כשמת מתושלח. החרב הזה נגנז עמו. וזהו מתושלח, מת ושלח. שלח זה חרב. כן? לשון חרב. וכשהוא מת, אז נגנז עמו. ובשחל התורה מביא את זה גם כן, קצת בשינויים. וככה גם בלקוטי תורה מרבנו ארי. כן? עכשיו אומר, וכשנולד נוח, רבנו ארי מוסיף, איבד מתושלח כוח החרב הזה. והיו הקליפות רבות עוד הפעם. ולכן נתיירה למך לקרוא לבנו בעת לידתו, ולא קרא שמה נוח. עד שיגדל, וכדי שלא ישלוט עליו גם כן עין הרע. אז מה קרה? נוח לא קראו לו שם, רק גיל מבוגר. בהתחלה קרא לו אבא שלו, מה קרא לו? ינחם. ינחם, זה היה, נחמנו מצפון ידינו, ינחם. את השם האמיתי נוח הוא סתר, כדי שלא יתחילו איתו ושישרוד בעולם. כן? זה ככה מפרש פה. כן? זה, כל הפרשה הזאת, זה פרשה מיוחדת שכל הסודות התורה נמצאים בה, וידוע מה גאו מבינה, שכל התורה כולה כלולה במילה בראשית, ואחר כך בבית, ואחר כך בנקודה שבבית. זה הכל, הכל, הכל תמון פה, ובאחת כמה וכמה זה 10 מאמרות נברא העולם, זה כל הבריאה כולה, הכל תמון פה, והכל נמצא פה, מא' ועד ת'. רבי חנניה בן הקשה אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כך היא בעליהם תורה ומצוות שנאמר לך בעצם העם צדקו. אמן. Yeah.